אנחנו יכולות לעשות לכם סרטון דברים קיציים כמו פירות, שלוקים וכל מיני דברים כאלה. זאת נילי. היי. היא תהיה איתי די הרבה בסרטונים. אנחנו חברות, גרות באותו מושב. אז בואו נתחיל. כן. זה הענבים, אנחנו הולכות להקפיא אותם. ואם הענבים מתוקים מוקפאים, אז אנחנו נעשה עם זה משהו מגניב. ויש לנו גם שזיפים. אני הולכת לשטוף. תפוח, תשטפי בינתיים, מנגו, ג'לי וסירופ מייפל, ויש לנו פה צלחות יפות. אנחנו עכשיו רגע נחזור אליכם. אז אני בינתיים אתחיל לחתוך את הפירות. אז אני אתחיל עם המנגו, יש לי פה קולפן. המנגו יחסית קטן כי זה הדבר היחיד שהיה לנו. נתחיל לקלף אותו. אני אגמור לקלף כי קצת קשה ויהיה לכם בטח משעמם, אז אנחנו נגמור הכל ונחזור לכם. אוקיי, וסיימתי לחתוך את הענבים. את הענבים לא לחתוך, להוציא את כן. ואני חותכת פה את אז התפוח בינתיים. אני בינתיים מכניסה את זה למקפיא. ונחזור לכם. כן. אוקיי, ובינתיים נחתוך את הפירות. אז אנחנו נראה לכם איך אנחנו חותכות, בשביל לא יודעת אם זה יעזור לכם, אנחנו חותכות קוביות ממש ממש קטנות, שכמה שיהיה יותר טעים וקל, וכן המנגו פה מחליק, אז נחזור לכם. אוקיי, אז סיימנו לחתוך את הירקות, ונעבור לשלב הבא, של הג'לי. חזרנו לכם עם כלי, ומשהו להכין איתו את הג'לי. והג'לי עצמו. אותו. אז אנחנו נפתח את הג'לי. בינתיים אני ארכיב. נרכיב את כל השקית לשפוך? כן, את כל השקית לשפכים. את כל השקית שפכים. אני בינתיים מחממים מים חמים. לשפוך את זה. לא לבוא. את הכל. שופכים את הכל, ומקווה שרואים. ויש לזה ריח ממש של תות, זה ממש תות, כאילו תות כזה, פטל כזה. נכון. והמים ירתחו ונחזור לכם. אוקיי. אז אנחנו עם הקומקום הרותח, שופכים. וזה ורוד! לא. ואפשר ממש להרגיש כבר את הג'לי. ואני מקווה שזה קצת שקוף כזה, שאתם יכולים לראות. יש לנו קערה. אנחנו נערבב. אז ערבבנו. כן, ועכשיו נשפוך את זה, ונוסיף לזה גם קצת פירות. כן. שים ממש שכבה ממש דקה. זהו. ונוסיף לזה קצת פירות. כמו שאתם רואים. ככה. אם אתם רואים משהו. ואז נוסיף עוד ג'לי. ונשים את שאר הג'לי. וזה נראה מהמם. אוקיי. לא, אתם תראו אחרי זה. אני אקח את המצלמה. אוקיי, אני מקווה שאתם רואים. ועכשיו נשים במקפיא. ועכשיו נשים במקפיא. ועכשיו אנחנו שמות את המקפיא. בכלל לא קפואים הענבים. הענבים בכלל לא נהיים קפואים, אבל אמרו שצריך לחכות ממש שעות. אנחנו בינתיים נזול לנו קצת פירות. תביא כפיים. תביא כפיות. שנוכל לאכול קצת. מה? פרייריות. ועכשיו אנחנו נאכל קצת בקצה.
ודי. אני אקח את זה ממנה שלא תאכל הכל. אבל גם מה זה טעים? כן, ומה זה מוסיף? אנחנו נלקה פה קצת בינתיים. ונחכים. ואוכלים פירות! אנחנו אוכלים ענבים לא קפואים. ואיך זה אנחנו חכבות 5 שעות באחד שענבים קפואים. באמת. עכשיו אנחנו משתוללות ואוכלות אין בכלל אצבע. שעה לוקח. אין אבל בזה פרץ. אבין. זה תמיד